אוכלוסיית הנשים הטכנולוגיות בעולם ההייטק נמוכה בצורה משמעותית ביחס לשיעורן היחסי באוכלוסייה וביחסן לגברים. סנדיסק רואה לנכון להיות שותפה במאמץ להנגיש את התעשייה הטכנולוגית לנשים, וכמובן לעודד יותר בנות להשתלב במסלולים הטכנולוגיים והמדעיים. מאז שאני זוכרת את עצמי, אני תמיד הייתי יותר ריאלית ואתה התחברתי למקצוע הטכנולוגיים, אבל כשהייתי צריכה לבחור מגמה לתיכון, קצת חששתי. תמיד רואים שבנות שולחות את זה יותר קצת חנוניות כאלה, ו... אחת שאין לה חברים, או כל הזמן לומדת, חורשת. התלמידות מפחדות לבחור מקצועות טכנולוגיים, כשהיא אומרות שזה קשה. People think that girls go to the easier things and men do the hard work. זה פשוט דעה קדומה. גם בנים וגם בנות יכולות ללכת לזה. כיום אנחנו כל הזמן סביב הטלפון, המחשב, ואני חושבת שאם אנחנו במילא כל יום מתעסקים בזה, למה לא ללמוד את זה? פתאום אני צריכה להבין יותר את השפה, את הדברים, על מה מדובר. זה להסתכל בנקודת מבט אחרת של מי שבנה את התוכנה ולא מי שמשתמש בה. To know more the world you live in. יש הרבה מאוד לחשוב ולהיות יצירתי ולפתוח את הראש להמון המון דברים. בתיכון בעצם למדתי פיזיקה מחשבים, וזה פתח לי המון דלתות. כשהתקבלתי לעבודה בפעם הראשונה, באמת ראיתי איזה עולם רחב נפרס בפניי. בפעמים הראשונות שהתחלתי לתכנת, הרגשתי שזה פשוט קסם. כאילו, אתה כותב משהו בטקסט, ופתאום אתה רואה את זה קורה על המסך. מה שאותי הכי מאתגר זה השילוב בין העבודה עם אנשים לבין לפתור בעיות טכניות. לא צריך לחשוש מזה, החיים לא נגמרים, יש לי משפחה, שני ילדים, חברים בשפע. אז זה מאוד כיף שגם בחרתי מצד אחד המון עניין בעבודה, וגם מצד שני אני מצליחה לגדל משפחה במקביל. יש איזה סטיגמה כזאת שטכנולוגיה ומדע זה יותר לבנים וזה פחות לנשים. אני אף פעם לא התחברתי לזה, וגם כשהייתי הבת היחידה בתחום הטכנולוגי, אז זה דווקא עזר לי לבלוט. זה היתרון היחסי של אנשים בתחום הזה, הפתיחות, הראייה המערכתית. אני רואה שיש צוותים מעורבים, איפשהו רמת האגרסיביות יורדת, הדינמיקה יותר חיובית. הייתי מאוד רוצה לראות עוד נשים בתחום הזה, בעולם הזה. אם את רוצה להשפיע ולקחת חלק בפיתוח של מוצר הבא שישפיע על החיים של אנשים, זה המקום שלך ללמוד, זה המקום שלך להתקדם, זה המקום שלך לקחת חלק. אם יש מישהי שמתלבטת, הייתי אומרת לה, אל תחששי, פשוט תבואי ותראי שתתאהבי בזה, את תרצי, את תישארי. כי כשאני הולכת לאוניברסיטה, זה מאפשר לי ללמוד הרבה מקצועות. Looking at our grades, girls are even more successful than the boys. אני חושבת שזה חלום של כל אחד לעשות איזה סטארט-אפ ענקי כזה, לומר, אני פיתחתי את זה, אני הצלחתי לעשות את זה.